ראש הממשלה, בסוף ישראל צריכה לא רק בשביל האמריקנים, לא רק בשביל העולם, גם בשביל צה"ל, בשביל התוכניות הלאה, קדימה לשבועות הקרובים, צריכה לראות מה החזון שלה, מה היא רוצה שיהיה שם. אני יכולה להעריך שבדיון שיתקיים הערב יעלו לא מעט דעות שונות ואף סותרות. אנחנו יודעים מה עמדתם של בן גביר וסמוטריץ', ואגב גם של רבים בציבור הישראלי, לגבי מה צריך להיות בעזה ביום שאחרי. הם דיברו על הגירה מרצון, הם דיברו על הקמת התיישבויות בעזה. אלו דברים שלא נמצאים על הפרק מבחינתם של ראש הממשלה של שר הביטחון. הדיון הזה יתקיים הערב, כשבשבוע הבא יגיע לכאן שר החוץ האמריקני. היום נמצא כאן אגב השליח של ביידן למזרח התיכון, עמוס אוכשטיין, לדיונים עם הצמרת הביטחונית על הסוגיה הצפונית. משפט? חוץ מהיום שאחרי, יש עניינים בוערים שהאמריקנים רוצים עליהם תשובה. הנושא הראשון זה נושא הכספים לרשות הפלסטינית, שסמוטריץ' החליט פשוט שלא להעביר, למרות שהממשלה כן רוצה להעביר, או לפחות הקבינט, או לפחות שר הביטחון גלנט ומערכת הביטחון חושבים שזה דבר נכון. והדבר השני שעל הפרק זה הנושא של פתיחת מעבר ארז להכנסה של סיוע הומניטרי, כדי שלישראל גם תהיה יותר שליטה בסיוע הומניטרי הזה, ושהוא לא יגיע מיידית לידי חמאס, אלא יוכל באמת להיות מופץ ממעבר ארז לאלה שזקוקים לסיוע. אפשר לנהל ככה מלחמה? כשאתה פותח עוד מעבר ועוד אחד ועוד סיוע הומניטרי? זה מאוד, מאוד מקשה על כוחותינו, זה מסכן אותם, בייחוד הדלק שמגיע למנהרות. אני מאוד מקווה שבח'אן יונס, שמחותרת לחלוטין, והחבר'ה הולכים ונכנסים פנימה, שלא מגיע לשם הספקה, כי אחרת זה גם בעייתי. אני רוצה להגיד לך משהו על היום שאחרי. אני חושב שכדאי שממשלת ישראל תבין, וגם צה"ל, שיש היום שאחרי, ויש היום שאחרי היום שאחרי, ויש את היום שאחרי זה. הכוונה היא, כשחמאס יתמוטט, צריך להפנים, אף אחד לא ייקח אחריות על הרצועה. אי אפשר בהוקוס פוקוס הנחית איזה מישהו שינהל אותה. צה"ל יצטרך לנהל אותה. דרך אגב, זה על פי תורת המלחמה. כשאתה משתלט על שטח, אתה קודם כל מטיל עליו ממשל צבאי, אתה שולט בו, ואז בוא נראה כמה זמן צריך. מזה מפחדים בדיוק מהממשל הצבאי. רגע, אבל אתה לא יכול להימנע מזה. אין, מי ייקח אחריות? עכשיו חמאס יתמוטט, אין שלטון בעזה. אז צריך לבנות שלטון מקומי. אבל כולם מבינים, כל אחד בממשלה מבין שאי אפשר ש... אי אפשר לבנות שלטון ביום. אז חיילי צה"ל יתחילו לדאוג לביוב. למחרת בבוקר לאוכלוסייה לא יהיה מענה. ויהיה פה קטסטרופה הומניטרית. אף אחד לא יכול לתת מענה. ביום, היום, ממש, היום שאחרי, בעזה חוץ מצה"ל, אף אחד לא יכול לתת להם מענה. ולבנות חמולות, ולהתחיל לחשוב איזה חמולה תנהל איזה עיר, ואיך זה יקרה, שבכלל, דרך אגב, אתה יודע, כמות המנהרות שיש עכשיו מתחת לעזה, רק לפוצץ אותם, עד שבכלל אפשר יהיה להחזיר מישהו, מה יישאר שם גם אחרי שהכל יתפוצץ? יש פה הרבה מאוד שאלות מאוד מורכבות. אני לא רואה מציאות, ואני אומר את זה לא רק אני. כל מי שבבחיר בתנועת הביטחוניסטים, יש לנו מאות כאלה, שתייעצנו, כולנו הגענו לאותה מסקנה. ביום של המחרת, ממשל צבאי, אם זה חודש, חודשיים, חצי שנה, כמה שצריך. זה הסיוט של ישראל, הסיוט המדיני של ישראל, זה בדיוק מה שאתה מתאר. מצב שחיילי צה"ל הם אלה שצריכים לדאוג לאוכלוסייה האזרחית, יש מנהל אזרחי, אנחנו יודעים לעשות את זה. אנחנו לא ממציאים פה את הגלגל, עשינו את זה מ-67. עשינו את זה ועשינו את זה לא... היה מושל צבאי במשך שנים בעזה. עם הרבה מאוד בעיות. איזה בעיות היו ב-67 לאוסלו? כל הבעיות התחילו באוסלו. מה היה עד אוסלו? כלום. נהלנו את זה בשקט, אף אחד במדינה. מיר, אתה באמת אומר את זה? כן. לא היו בעיות ביטחוניות בשטחים? היה רקטות, היה מנגנות, היה בונקרים. לא הייתה אינתיפאדה ראשונה, לא היה זה. בוא נספר לך משהו. העולם התחיל לא ביחד, לא ביחד, חברים. רגע, עד אוסלו לא הייתה שם מוגדר, לא היה שם גדר, לא היה שם בטונדות. אני אומר לכם, קצין הנדסה אוגדת עזה היה רב סרן אחרון בתנועה, לא כמו היום המצטיין סגן אלוף. דרך אגב, אני הגעתי להיות קצין הנדסה ב-97 באוגדת עזה, היה לי אגף של 4 אנשים. היום אוגדת עזה זה אגף של 150 איש. כן, רק שנבין את ההבדל בין אז להיום. לא, אין ספק שהייתה אבולוציה באיומים, והם בנו את הרקטות ואת המנהרות. לא, אבל אמיר, אבל לצייר את עזה כמקום נחמד עד שנות ה-90, איפה הטרור של שנות ה-70, יחידת רימון, מאיר דגן, אריק שרון, מה, להחזיר אותך להיסטוריה? תקשיב, תראה מה קורה פה, אנחנו עם 7 חטיבות תוקפים עיר אחת, ולוקח לנו חודשים להשתלט על זה. אוקיי, אני רוצה רגע... אבל יש לכך תמיכה, ויש לכך גם ביסוס גם בציבור וגם בתוך הממשלה, והדרך שבן גביר וסמוטריץ' מנהלים את זה בטח לא מסייעת לא למטרות המלחמה ולא למטרה הזאת. כן. רק נגיד שזה ש44% תומכים בזה, זה עדיין לא הופך את זה ללא משיחי. זה עדיין משיחי. אפשר גם להחליט את הסיפור. למה זה משיחי? לא, אבל למה זה משיחי? כי מה יש לנו בדיוק לחפש? מה משיחי בלבנות יישובים? אני שואל, ברצינות. ברצועת עזה? מה יש לנו לחפש שם בדיוק? למה לא למשל? זה שטח שחיים בו יותר משני
שני מיליון פלסטינים. אתם רוצים לעשות טרנספר? לא, מה שאני מתכוון להגיד, לא אמרתי טרנספר, לא, חלילה. אני אומר, זה לא משהו שלא היה בעבר יישובים ישראלים בתוך רצועת עזה. יש מציאות. יש מציאות גם בינלאומית. קרו דברים בעולם. דווקא בגלל שקרו דברים בשבעה באוקטובר. קרו דברים גם בישראל, רגע. השבעה באוקטובר הוא אירוע היום ונורא, בגלל שקרה, בגלל מדיניות כלשהי, בגלל כשלים צבאיים, בגלל כשלים ממשלתיים, בגלל עצימת עין, בגלל קונספציות מוטעות. אבל בין זה לצאת ולבוא, להתחיל לספח שטחים, להתחיל ולבנות התנחלויות, בבקשה, בואו נעשה את זה, ונראה את התגובה העולמית. בתגובה העולמית אין מחר לא סיוע אמריקני, אין וטו במועצת הביטחון, אין תמיכה של מדינות אירופה, ובואו ונראה כיצד הארגומנטים האלה התכתבו עם העמדה שישראל צריכה להציג רק בשבוע הבא בבית הדין הבינלאומי לצדק. זה שלא יאהבו את זה בעולם, זה ברור לנו. זה לא, זה סנקציות על ישראל. זה פוגע בעצם בישראל. כל הרעיון הזה בעצם מנטרל את היכולות ואת המנופים של ישראל. רוצים לעשות את זה, בבקשה, אפשר גם לספח את יהודה ושומרון. בואו נספח את הכל. גיל, ועד הים. נקודה. מהנער ועד הים, ונגיד הכל שלנו. הנקודה ברורה, תודה. בואו נתרומם רק, אנחנו אחרי השביעי באוקטובר. קודם כל אני מסכים, אין מה לדבר על זה כרגע, בטח לא עם הממשל הזה. יכול להיות שעוד שנה יבוא ממשל אחר, ויגיד לך, מבחינתי, תספח את כל הזה. יבוא דונלד טראמפ, תודה. אם יבוא, סליחה, דונלד טראמפ, תדע מה אמרה תוכנית טראמפ? אז אני אספר לך מה אמרה תוכנית המאה של טראמפ, אז אני אגיד לך בדיוק מה אמרה תוכנית. היא אמרה, מדינה פלסטינית, גיל, אבל זה לא לענות. גיל, ב-120 אחוז מתחורת עזה. גיל, תודה, אתה לא מדבר. אנחנו לא במונולוג פה. אבל גיל, הוא מדבר. במזרח ירושלים. גיל, תודה. זו תוכנית טראמפ, וטראמפ שאתה מתפלל. מכיר את תוכנית טראמפ שגם הציע ריבונות ביהודה ושומרון, בחלקים גדולים, על יופי. בבקשה. קשה לשמוע דעות שהן שונות מה... לא קשה לשמוע, קשה לדבר במשך 5 דקות רצוף. אני לא דיברתי 5 דקות, אני לא רוצה, בוא נמדוד את זה. תכבד. אני מבקש שאתה תכבד גם דעה שהיא לא מתיישבת תמיד עם הדעה שלך. גיל, אל תבוא איתי עכשיו בדעות שלי או שלך. נתתי לך לדבר, אמרת מה שיש לך, תן לאנשים אחרים באולפן. לא נאה לך, תצא מהאולפן. אני מאוד נאה לי. תודה. קודם כל את ההתיישבות בעזה לא הקים הימין, הקים השמאל. והוקים אותה גם בצפון סיני, כשהיינו בסיני, והוקים אותה גם את גוש קטיף והקים יגאל אלון. עכשיו, למה? צריך להבין את זה רגע. אני רוצה שתבינו את הדילמה. בקצרה, 3 מודלים של קיום או אי-קיום בארץ ישראל. אחד, היפרדות. ראינו מה זה. מוות. אין דבר כזה, אנחנו פה והם שם, אין סוף התעצמות, זה עזה. אם היינו עושים את זה ביוש, לא היינו קיימים. ואז יבואו, יגידו, אוקיי, לא היפרדות, בוא נעשה שליטה צבאית. אי אפשר להבטיח שלא יהיה טרור בעזה, אם אנחנו לא שולטים לנצח על גבול מצרים. ואם אין חופש פעולה מבצעי מוחלט לצהל בכל מקום בעזה, נצחי. עכשיו, מה הבעיה עם המודל הזה? אני ברשותך, אני עוצר אותך לשנייה, אני אתן לך להשלים, אני פשוט תופס את... הזכרנו גם גדי שמני פה איתנו, לשעבר אלוף פיקוד מרכז, ניתן רק לאמיר לסיים את הדברים שלו ונגיע אליו. אני אגיד לך מה החשש שלי לתושבי הדרום ולמדינת ישראל בהסתכלות בטווח ארוך, לא מחר בבוקר. בוא נניח שצהל וממשלת ישראל מאמצים את התפיסה שצריך להחזיק את גבול מצרים וצריך חופש פעולה מבצעי לצהל בכל מקום ברצועה. אני מזכיר שבאוסלו רק יצאנו מהערים, לא יצאנו ממצרים, לא מגוש קטיף, לא משום מקום. מ-94 ל-2001, אז עברה מתקופת האבן לרקטות. רק מזה שלא פעלנו בתוך הערים. אם עוד פעם לא נפעל בתוך הערים באופן שוטף, כמו שקרה לנו אחרי זה ביהודה ושומרון, שחטפנו 1,200 הרוגים ויצאנו לחומת מגן, נחזור לאותה נקודה. ולכן השאלה הגדולה היא, אם אתה רק בשליטה צבאית, כמה זמן אתה יכול להחזיק שליטה צבאית מבחינת לגיטימציה בלי התיישבות? כי זה לא עבד בדרום לבנון, וזה לא עבד לאמריקאים בעיראק, וזה לא עבד לאמריקאים ולרוסים באפגניסטן. יש פה שאלה ארוכת טווח, החשש שלי לטווח הארוך, זה שאם לא יהיה מענה גם התיישבותי, מתישהו יוציאו את הצבא מהרצועה, ונחזור בדיוק לאותה נקודה של השביעי באוקטובר. ברגע שלא נשלוט בגבול מצרים, ברגע שלא יהיה חופש פעולה מבצעי, זה יקרה אולי עוד 10 שנים או עוד 20 שנה, זה יבוא. האלוף במילואים גדי שמני, איך אתה רואה את התמונה? תמונת המלחמה כרגע? לא, נכון לעכשיו אני מדבר. אני אתייחס למה שדובר כאן. תראה, אתה יודע, יש הרבה מומחים לעזה.
חמולות, כל מיני קשקושים שאין להם שחר ואין להם שום בסיס. קשקושים אתה אומר, אגב, קשקושים. גם גנץ חוזר היום על הדבר גנץ, הזה. גנץ, לדעתי, לא מכיר את הרצועה כל כך טוב. שר הביטחון לשעבר? שר הביטחון לשעבר, כן, אבל אני לא בטוח שהוא מכיר את הרצועה כל כך טוב. תראה, היום ברצועה יש שתי חמולות גדולות. אחד זה חמולת חמאס, והשנייה זה חמולת הג'יהאד האיסלאמי, שאגב, כמעט לא נפגעה בכלל. בכל הלחימה הזאת. עכשיו, בעצם מה שאומרים לך, הם אומרים לך כבר, אנחנו את ההישג לא נשיג. לא יהיה את ההישג שאמרנו, לא נמוטט את החמאס, יהיו עוד רקטות, נכון? הם אומרים את זה. חד משמעית. ואז לא נוכל לשלול את היכולות הצבאיות, ועכשיו נתחיל לחפש חמולות. נו, באמת, הרי החמאס ירסק את החמולות האלה בשנייה אחת. יש עדיין חמאס מאוד חזק ברצועת עזה. ברפיח יש חמאס, בעזה, בעיר עזה, יש אלפי מחבלים, חמושים, שנמצאים במנהרות, שנמצאים במקומות מסתור, אותו דבר. עכשיו, אם אתה רוצה, נגיד, כמו שדיברו כאן, ליישב מחדש את גוש קטיף, שאגב, גוש קטיף אף פעם לא הגן על מדינת ישראל. הוא היה בין חאן יונס לבין הים, בין חאן יונס רפיח לבין הים. ואנחנו הגענו, אני מאוד אהבתי את האנשים שם. לא, גם צריך לזכור, גם בתקופה שהיה הגוש היה ירי רקטות. זה לא שזה מנע ירי רקטות. זה לא מנע שום ירי רקטות. לא באותם מספרים, אבל... אתה גרת בזרות, ואתה יודע שגם ב-2001-2002 כבר עפו קסאמים. ואנחנו היינו שם ופעלנו, והרסנו... כי לא פעלנו בערים. זאת אומרת, אם... זה לא נכון. מה לא נכון? לא פעלנו בערים? זה לא נכון, זה לא מדבר כמי. לא פעלנו בערים, גדי. מה זה לא נכון? אמיר, זה סטטיסטיקה. מ-94, לא פעלנו בערים? זה סטטיסטיקה, לא יעשה אותך יותר צודק. אני מבקש, אני לא הפרעתי לך. אני הייתי קצין הנדסה, אולי ב-97 ל-99. אמיר, תודה, בוא ניתן לגדי, בבקשה. אז... לא, היו מעצרים, אמיר? אמיר, זה דבר כזה. תודה. אז לרצועת עזה. אני אגב לא אומר אם זה נכון או לא נכון. נגיד שעכשיו תהיה החלטה להכניס התיישבות. צריך עוד בין 2-3 של לחימה ברצועת עזה. לחימה. רצינית, כמו שעכשיו קורית. אפילו אולי יותר כדי לנקות באמת את רצועת עזה. מה, אתה יכול להכניס עכשיו התיישבות בצורה... אם אנחנו עכשיו רוצים להילחם בשלוש שנים הקרובות, בכל מחנות הפליטים, בכל... זה משהו אחר. אני מבין שמדינת ישראל לא הולכת לכיוון הזה, אז אולי כדאי שיתייצבו ויגידו, חבר'ה, זה לא על הפרק. אני חושב שכבר אמרו את זה בגדול. אבל בינתיים זה גורם נזק, הסיפור הזה, ומוריה דיברה על זה. פשוט גורם נזק למדינת ישראל, האמירות האלה. ביות מסוימת, וזה לוקח זמן. במקביל, צריך להגיד, החמאס כרגע בתחושה, לפי מה שאני מנתח, כן? זה שהזמן לטובתו. זאת אומרת, הוא אומר, עוד מעט היהודים יפסיקו, והוא מושך את הזמן, הם נכנסו לתת קרקע, הם מסתתרים, הם הורידו לאזרחי, הם עושים פיגועים. החיילים האלה של חטיבת כפיר שנפגעו היום, זה משהו בסגנון הזה. ולצד זה צריך לומר, גם ראינו אותם נכנעים היום, הרבה מאוד מחבלי נוח'בה שיוצאים אחרי תקיפה של צה"ל. גלעד, זה החשש הגדול שלכם, שנגיע לנקודה שבה נלך אחורה, שהאסטרטגיה תהיה קירות שמסתירים איום רקטי ולא השמדה של האיום? אני מ"פ במילואים, כבר נלחמתי כמה פעמים ברצועת עזה. עכשיו הייתי 65 יום בצפון, ואחרי זה ביקשתי להצטרף לכוחות בדרום בגלל השחיקה שלהם עם חיילים איתי שהגיעו מהצפון. וכל פעם אני מגיע לאותם מקומות. ג'באליה, סג'איה, בית לאיה, השמות האלה, הציבור מכיר אותם מכמויות ההרוגים. כל פעם אנחנו נכנסים, כל פעם אנחנו חברים, משאירים חברים בשטח שנהרגים ומאבדים את החיים הצעירים שלהם. והמוטיב החוזר הזה של הסבבים, עופרת יצוקה שהייתי, צוק איתן, עמוד ענן, עכשיו חרבות ברזל, נכנסים, כובשים, באמת באומץ לב אדיר של החיילים למטה, כן, של הקלה והנגביסט והממם, ואחרי זה יוצאים, מחזירים את השטח לחמאס, הוא מתארגן, נותנים לו להתארגן עוד פעם, 2, 3, 5, 10, ושוב פעם אנחנו באותו מתווה. עברנו פה אירוע מספיק דרמטי. אז אני... מה צריך לעשות? שינוי. אנחנו רוצים שינוי. מספיק עם אסטרטגיית הסבבים. זה אומר לגבות מחיר שישנה פה את כל המשוואות. כן. לשבור את הכלים. לבוא ולקחת שטח. זהו, גביית מחיר טריטוריאלי. יושב לידך שרון, שאחים שלו נמצאים שם, וברור שזה גם בסופו של דבר עלול לעלות במחיר של החיים שלהם. אני דווקא חושב הפוך. הצבא מתעסק הרבה במבצעי שבויים ונעדרים. אי אפשר לפרט, אבל זה בראש מעייניו של הצבא, אני אומר את זה מידיעה אישית. כמי כל ששם. כל הזמן מתעסקים בזה, וכולנו תומכים, ושלוש פעמים ביום אנחנו מתפללים. והלחץ הזה, אתה אומר, בסופו של דבר יעשה את העבודה? אבל בסוף צריך להסתכל רגע במרחב של שנים. אנחנו ב-2005 יצאנו מרצועת עזה, בינתיים חוטפים שם כל כך הרבה הרוגים, מתפתחת שם מפלצת,
גם אותם בלתי מעורבים, אותם רוצחים ואנסים בלתי מעורבים שקוראים להם, הם גם חלק מזה. יש פה משהו לקוי בתפיסת ההפעלה של מדינת ישראל מול הנקודה הזאת שנקראת רצועת עזה. ועכשיו פה משהו צריך להשתנות. אנחנו בסוף השגנו הישגים, אני אומר, איבדנו הרבה חברים קרובים, ואנחנו לא מוכנים שהפוליטיקאים יבואו ויזרקו את ההישגים שלנו לפח. את רצועת עזה, את צפון הרצועה כבשנו, היום אפשר להסתובב שם. המקום הזה צריך להישאר בידיים ישראליות. לא לרשות הפלסטינית, okay. לא לחמאס, לא להחזיר אותו לשום דבר אחר. שרון, אתה שומע את הקולות האלה, מה התחושה שלך? לפני תחושות אני רוצה קודם כל להגיד תודה לגלעד ולכל חיילי צה"ל שמוסרים את נפשם גם בדרום וגם בצפון ובכל גבולות ישראל. ובאולפן הזה אני צריך לקחת היום נשימות מאוד מאוד ארוכות כשאני שומע את המלחמה הארוכה הזאת, ולא משנה באיזה גזרה, שהיא נמשכת ונמשכת, ושעדיין החטופים שלנו, אחים שלי ביניהם... 90 יום. 90 יום נמצאים שם אצל מחבלי חמאס. ואני רוצה להגיד משהו דווקא לגלעד, ולכל מי שתומך בעם ישראל, ואני מקווה שזה כולם, בצבא האדיר הזה. אני רוצה להגיד שלאחר 90 יום איבדנו כ-175 לוחמים יקרים, בתמרון צבאי, והחזרנו אורי מגידיש אחת, חטופה אחת. ואילו בהפוגה מדינית, החזרנו 86 ישראלים חטופים בחיים, ואפס לוחמים הרוגים. ואני אומר לך, גלעד, ואני אומר לכל הפאנל פה, של כל הפרשנים שנמצאים וסיכנו את חייהם לאורך כל השנים, שלהוציא חטופים כנראה משבי חמאס, במקומות הכי מסוכנים, זה ישרת את האסטרטגיה הצבאית של מדינת ישראל. כשהשטח הזה יהיה סטרילי מחטופים, חיים שנחזיר, ואנחנו לא שוכחים את התמונות המרגשות שהילדים האלה חזרו להורים שלהם, חיים. אני מבין גם שצה"ל יסיר את הכפפות בכל השטח הזה, עם כל הנשק האדיר שיש לו והיכולות שיש לו, כשיהיו שם רק מחבלים. ולכן האסטרטגיה שקודם כל בעדיפות להוציא חטופים בחיים, היא אסטרטגיה הכי עדיפה.